ידוע לי שמצאו הרבה גז, שנתנו למישהו להוציא אותו לאדמה, ועכשיו מתווכחים מי ייקח את הפירות. יש בעיה גדולה בגלל שיש מישהו שהוא טייקון גדול ומרכז את הכל, וייצא לנו מזה יקר. גונבים לנו את המשאב, זה המשאב של המדינה, למרות שהמדינה לא הצליחה להשיג אותו, לחפור אותו ולמצוא אותו. היא צריכה עדיין לדאוג שהמדינה תקבל חלק נכבד ממנו. היום אנחנו, אין לנו אלא ללכת הלאה במתווה הנוכחי. משאב של שייך למדינת ישראל, ותשובה מתעסק בזה, כי כאילו זה משאב שלו. ועכשיו רבים, האם המדינה תקבל משהו, כלומר האזרחים, או שטייקוני הגז יתעשרו עוד יותר. הגז זה אוצרות טבע של המדינה. הוא שייך למדינה. לנו, לא למישהו שיעשה על זה כסף. הגז שייך למדינת ישראל. עם ישראל. שייך למדינה. אני חושב שכל המשאבים שייכים למדינה, קודם כל. הכנסת תמיד יש לה זכות לפקח, לדעתי. זה לא תלוי בממשלה. זה פוגע בכיס של כולם כנראה. זה אמור להיות מחולק. ברגע שמוצאים משאב כזה, זה אמור להיות גם לטובת האנשים במדינה. זה דיקטטורה, זה לא דמוקרטיה. זה שלא עשו את זה מספיק שקוף, זה בעיה. זה פוגע בדמוקרטיה. לצמצום פערים בחברה. תשקיע במעמד הביניים, בנמוך. לבנות אותו בצורה כזאת שחלקו יגיע לאוצר המדינה וחלקו יישמר לטווח ארוך. תשתיות, אין סוף, יש מלא. לפחות מיטות בפרוזדורים של בתי חולים. בחינוך, בתשתיות. יש נשים בחופשת לידה שהיו שמחות שחופשת לידה בארץ הייתה חצי שנה ולא שלושה חודשים. חינוך, בריאות ותחבורה והורדת מחירים. קצבה זקנה וקצבה לאנשים שעברו את השואה שיכולים לחיות בכבוד. צריך להעלות את רמת החינוך, להוריד את, לבנות בתי ספר. לטובת התושבים, שיהיה לנו יותר טוב.